היי לכולם ותודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז אם זו פעם הראשונה שלכם פה, היי, נעים מאוד, קוראים לי ויקה ושתיתי הרבה יותר מדי קפה. אז היום אני הולכת להראות לכם איך אני חופפת את המברשות שלי. יש לי דר במברשות, אני צריכה שיטה ואני חושבת שמצאתי אותה. אז זה הדבר הראשון שאני הולכת להראות לכם בסרטון הזה, וזה איך אני בעצם מנקה את המברשות שלי. חלק השני זה הגרלה. אני הולכת להגריל לאחת מכן את משטח הניקוי המהמם הזה של סיגמה, וזה לא יכול לקרות בלי השיתוף הפעולה המהמם שלי עם אתר בלשז. אז תודה רבה לבלשז שגרמו לזה לקרות. כל הפרטים לאיך נכנסים, מה עושים, וזה די פשוט, הכל יהיה למטה מתחת לסרטון הזה בתיבת התיאור, ופשוט תיכנסו ויש לכם הזדמנות לזכות במשטח הניקוי הזה. אז אם אתם רוצות לראות איך אני שותפת את המברשות שלי, תמשיכו לצפות. אז בשביל לנקות את המברשות שלי אני משתמשת במשטח הזה. יש לו שני צדדים, הצד הימני זה צד למברשות עבות יותר וגדולות יותר, והצד השמאלי זה למברשות הקטנות יותר, מברשות עיניים וכאלה. מאחורה יש לו שש פומפיות כאלה שבעצם יוצרות וקום, וככה המשטח הזה לא יזוז, ויש לו גם מין צוואר כזה למעלה כדי שהמים יוכלו לזרום בחופשיות. כשאני חופפת את המברשות שלי אני משתמשת בקערית כזאת קטנה, אני שופכת במים ושם תכף תראו שאני שמה מברשות. לניקוי מברשות אני משתמשת בסבון הזה של סיגמה, אני ממש ממש אוהבת את הסבון הזה, אני ממש ממליצה עליו בחום. אז אני אוהבת להתחיל לשטוף את המברשות הגדולות, אני לוקחת ממש קבוצות קבוצות של מברשות ומניחה אותם בתוך הקערית עם המים. מברשות גדולות אני אוהבת לשטוף אחת אחת כי יש לה יותר שיער והן דורשות קצת יותר תשומת לב מהמברשות הקטנות. אז אני לוקחת מברשת אחת, שמה עליה כמה שפריצים של הסבון ומתחילה לנקות אותה בצד הימני. אין לי איזשהו סדר מובנה לאיך בדיוק אני מנקה כל מברשת, אני פשוט מנקה אותה כזה בכל טקסטורה עד שאני מרגישה שהיא נקייה. כשאני מסיימת לנקות כל מברשת, אני סוחטת אותה ככה קצת עם היד ושמה אותה על מגבת. אתם תכף תראו כשאני אשטוף את כל המברשות, אתם תראו איפה אני מניחה אותם. בגלל שיש לי המון מברשות, כשאני שוטפת אותם, זה ממש כמו תרפיה בשבילי, כי זה יכול לקחת לי כמה שעות טובות. אז אני ממש יושבת ואני מנקה וחושבת על דברים, אז זה ממש כזה סוג של ממש תרפיה. כשאני מגיעה למברשות הקטנות, אני מעדיפה לשטוף אותם ביחד, כי אם אני אשטוף אותם אחת-אחת, זה ייקח לי באמת נצח. אז אני פשוט לוקחת כמה מברשות, לא יודעת, 5-6 מברשות שהן פחות או יותר באותו גודל, ומנקה אותם ביחד. אני משפריצה עליהם כמה טיפות של סבון, ופשוט מנקה אותם על הצד השמאלי יותר. מצאתי גם שיטה מאוד טובה לנקות את הביוטי בלנדר. מה שאני אוהבת לעשות, אני אוהבת להרטיב אותם, לשים כמה פאמפים של הסבון, וכמה פעמים פשוט ככה לסחוט אותם עם הסבון. בערך בפעם השלישית מה שאני עושה, אני פשוט לוקחת את החלק השמאלי העליון, שהוא מין, יש לו מין טקסטורה עגולה כזאת, ואני פשוט משפשפת את הביוטי בלנדר ממש בטקסטורה הזאת. זו טקסטורה ממש נהדרת, והיא לא פוגמת את הביוטי בלנדר, כי אני ניסיתי פעם להשתמש במשטח אחר, ושפשפתי כזה, וזה הרס לי את הביוטי בלנדר, אז זה ממש כזאת טקסטורה טובה, וכמה שלא תשפשפו, היא לא תהרוס לכם אותה. אז ככה אני רואה את המברשות שלי אחרי שהן שטופות, אני די בטוחה שזה לא כולן, אבל זה מה שהיה לי כוח להפעם לשטוף. הדבר הראשון שאני עושה זה להניח את המגבת על המברשות, ופשוט ככה לסחוט אותם דרך המגבת עם היד, פשוט כדי להוציא את כל הנוזלים המיותרים מהמברשות. אחר כך אני לוקחת את כל המברשות שלי למרפסת, או לא משנה, למקום שאף אחד לא ייגע בהם ויש בו אוויר, כדי שהם יתייבשו כמה שיותר מהר. ויש לי כמה מעמדים שונים שקניתי לייבוש מברשות, חלק מאלי אקספרס או מאיבי, אני כבר לא זוכרת, אני אשים לכם קישורים למטה, ממש לכל מה שאני אצליח למצוא. ואני פשוט מתחילה להניח את המברשות, להכניס אותם לתוך המעמדים האלה. כמובן שאין לי מקום לכל המברשות, אבל כמה שאני יכולה להכניס אני עושה את זה, וזה מאוד מאוד נוח, כי ככה הדבק שנמצא בתוך כל מברשת הוא לא מתמוסס, ופשוט כשהמברשות שוכבות עם הראש כלפי מטה אז הן מתייבשות יותר מהר ובצורה הרבה יותר אפקטיבית. אני ממליצה בחום רב לקנות את המעמדים האלה, גם אם אין לכם הרבה מברשות, לפחות תקנו מעמד אחד כזה, וגם המברשות ישמרו לכם לתקופה ארוכה יותר, כי אתם שומרות עליהם כמו שצריך.
אז זה הכל להיום, אני מאוד מקווה שנהנתן. אני רוצה לדעת אם יש לכם טיפים לניקוי מברשות, אני מאוד אשמח לדעת, תכתבו לי בתגובות למטה. וכן, אל תשכחו להירשם להגרלה אם בא לכם, כל הלינקים יהיו למטה, כל המדיה החברתית, הכל הכל כרגיל יהיה בתיבת התיאור, וזה הכל, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, נשיקות, ביי!